איך נראה יום שגרתי בחיי, או יותר נכון, איך הייתי רוצה שיראה יום שגרתי בחיי. ולמה אני אומרת הייתי רוצה? כי בדרך כלל אני הולכת לישון מאוחר, ואז קשה לי לקום מוקדם, ואז בדרך כלל אני לא מצליחה לנצל את היום כמו שהייתי רוצה. אבל היום הזה דווקא היה מוצלח, הצלחתי לקום מוקדם בבוקר ולהתארגן, להתלבש ולצאת להליכת בוקר. סיימתי אותה בריצה קלה וחזרתי הביתה, הכנתי לעצמי קפה והתיישבתי להכין את הלוז השבועי שלי. היום תכננתי להמשיך לעבוד על העיצוב של הכריכה לספר שלי. כרגע אני לא אשתף יותר מדי כי הספר עוד צריך לעבור עריכה ספרותית ודברים יכולים להשתנות, אבל כן יש לי רעיון שהוא יחסית מגובש ואני שלמה איתו. בניתי לי ממש לוח השראה מפורט וניתחתי כל מיני כריכות של ספרים קיימים מהז'אנר. ואחרי כמה שעות טובות של עבודה התיישבתי לאכול צהריים, ובסביבות השעה 6 אחר הצהריים התיישבתי לתרגל את התרגול היומי שלי. היום החלטתי לתרגל קצת ארכיטקטורה ובעלי חיים. ציירתי כל מיני מינים שנכחדו וזה היה האמת ממש ממש כיף. אני ממש מרגישה איך התרגולים האלה משפרים את היכולות שלי. ובסביבות השעה 9 בלילה אני מסיימת להיום ומתארגנת לשינה. ואחרי יום מוצלח ועבודה קשה אני מפנקת את עצמי בסרט טוב, וזהו, ואני מקווה שכל הימים יהיו כאלה מוצלחים ושזה באמת יהיה השגרה שלי, ונתראה בסרטון הבא.